טוב, אנחנו נמשיך קצת בדיני פורים, שממש, הנה, אנחנו ממש חודש לפני פורים האמיתי. אז שבוע שעבר דיברנו על העניין של ארבע פרשיות, והיום למעשה אנחנו נדבר קצת על דיני פורים עצמו. האמת שלדבר על פורים עצמו, ככה, עם כל הדינים שלו עכשיו, זה בטוח ככה יברח מהראש. אז אולי נאמר קצת ככה כמה דברים בהנהגה של הפורים לגבי התפילות. אז כי אין לנו גם הרבה זמן. אז התפילות של פורים צריך לדעת שבאמת הרי בערב פורים זה תענית אסתר. רבי יהוד ג' זה תענית אסתר. הרי המלחמה מתי הייתה? המלחמה שהיהודים יצאו להילחם בעמלק. הרי אני רוצה שתדעו, הרבה לא יודעים, איך היה הסיפור של הדברים. הרי המן היה בשנה הזאת. בשנה הזאת הוא היה, באדר הזה, והוא גזר שיהרגו את היהודים בר מינן חס ושלום שנה הבאה. הוא נתלה כבר בפסח של השנה הזאת. זאת אומרת שהגזרה שלו הייתה צריכה לצאת לפועל עוד שנה. תלו אותו, אבל הגזרה הייתה עדיין באוויר. שזה אתם רואים במגילה שאסתר באה לחשוורוש אחרי שתלו את המן, ובאה ובכתה ותיגשה לפניו, אם טובה אני בעיניו, ונעשית לכן בעיני המלך וכו', אם על המלך טוב, אז ביקשה ממנו להסיר מחשבת המן בלמדת האגגי. רק אחרי שנה, ב-13 באדר, היה אמור להיות טבח. אבל המלך אומר לאסתר, אני מצטער מאוד, תדעי לך, כתב שנכתב בכתב המלך, ונכתב בטבעת המלך, אין להשיב, זהו, גמרנו. יש חותמת שלנו בגמר. רק משהו אחר אפשר לעשות, קחו את הטבעת שלי, תכתבו אתם על היהודים מה שאתם רוצים, ותחתמו בטבעת המלך. מה כתבו היהודים? מהמלך גזירה חדשה. כל מה שהיה צריך הגויים לשלוט על עם ישראל, ונהפוכו, ישלוטו יהודים בשונאיהם. ביום הזה היהודים יקו בשונאיהם. זאת אומרת, זה ונהפוכו. התהפכה הגזירה, וב-13 באדר יהודים יצאו למלחמה בעמלקים. הרגו 74,000 איש, ואפילו אחד לא מת. שתבינו, איך זה? מה זה צום תענית אסתר? מישהו יכול להגיד לי? למה קוראים לתענית הזאת תענית אסתר? מה זה? למה צמים? שהיא צמה. ככה כולם מבינים, וזו טעות נוראה ואיומה. אסתר בכלל מתי היא צמה? בפסח. הם צמו בליל הסדר, ויעבור מרדכי. מה זה ויעבור? שעבר על דברי תורה. שאכלו, שבליל הסדר עשו צום. 3 ימים עשו צום. אז זה לא היה אז בכלל. אלא כותבים הפוסקים, כך מובא במדרש, שכל העניין הזה של הצום הזה, זה צום שעם ישראל צמו כשיצאו להילחם בעמלק. וזה בדיוק התאריך שלנו. התאריך שאנחנו צמים, זה בדיוק התאריך. שאתם יצאו להילחם, ואז עשו צום, כדי שהם יצליחו. וככה לדעת התענית שלהם והתפילות, האחים שלהם שיצאו למלחמה הצליחו. זה עם ישראל. עם ישראל מצליח על ידי אלה שיושבים ולומדים תורה ומתענים, הם ההצלחה. לכן אנחנו היום צמים זכר לצום ההוא, צמים גם אנחנו ביוד ג' באדר. יוד ד' באדר זה כבר פורים. אז יוד ג' באדר כל היום זה תענית אסתר. בלילה נכנס פורים. בלילה במנחה נכנסים בבית הכנסת ומתפעלים תפילה של תענית ציבור, מוצאים ספר תורה, קוראים ויחל משה. אבל לא אומרים תחנון, זה ערב פורים. לא אומרים לא וידוי ולא שום דבר, ומסיימים תפילת מנחה. באים לבית הכנסת, זה מנחה וערבית ביחד. באים בבגדי שבת, כתוב בהלכה, שולחן ערוך, שצריך ללבוש בפורים בגדי יום טוב. יש הרבה אנשים לא עושים את זה, צערנו. באים בפורים, לבושים, עם בגדי עבודה, עם בגדי פיג'מה, לא יודע מה הם באים. זה לא נכון. אדם צריך להתלבש בפורים כמו בגדי שבת. לכן, יבוא עם בגדי שבת כמו שכתוב בהלכה, ובאים לבית הכנסת. למה? שאתה בא למנחה כבר. תבוא למנחה עם בגדי שבת, מה הבעיה? ואז, זה לא צום של צער. תענית יחידי בעולם, שאם הוא חל ביום ראשון, מקדימים אותו, ואם חל בשבת, מקדימים אותו ליום חמישי, זה תענית אסתר. למה? הגמרא במסכת מגילה אומרת, שאם תענית תשעה באב, חל בשבת, דוחים אותו ליום ראשון. למה לא מקדימים אותו ליום חמישי? הקדומי פורענותה, לא מקדימים. זאת אומרת, להקדים דבר של פורענות לא מקדימים. למה שאני אקדים? אולי ביום ראשון יבוא המשיח.
אז למה שאני אקדים? תענית אסתר כן מקדימים, למה? כי היא לא תענית של פורענות, היא תענית של שמחה, תענית של תפילה. אז לכן שם זה שונה לחלוטין. לכן אין שום בעיה, זה לא תשעה באב. אתה יכול לבוא עם בגדי שבת, גם בתענית אין שום בעיה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל יהיה בדברו. בלילה, באים לבית הכנסת, או שנשארים בית הכנסת, כבר אחרי מנחה, זה כבר צמוד, ומתפללים תפילת ערבית. לפני תפילת ערבית אומרים למנצח, הללת השחר, מזמור לדוד, אלי, אלי, למה עזבתני? החוק משועתי, דברי שהגתי, אלוהי יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי, שהפסוק הזה אמרה אותו אסתר המלכה, שנכנסה למחשברוש ועברה דרך בית הצלמים ועזבה אותה רוח הקודש, שכך אמרה מסכת מגילה. ולכן אנחנו רואים את הפסוק הזה. ושם כתוב בהמשך, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל בך, בטחו אבותינו, בטחו, בתפלתם בו. בשביל זה אנחנו אומרים, ואתה קדוש אחרי המגילה. איך מסיים את המגילה, מה אומרים? ואתה קדוש, מה זה קשור? מה זה, מוצא שבת עכשיו? מישהו פעם שאל את עצמו? מה אומרת, למה? כיוון שבתוך המזמור של אסתר כתוב, ואתה קדוש, אומרים, ואתה קדוש אחרי זה, עד חזקו ויאמץ לבבכם, כל המייחלים לאדוני. אז ממילא, אומרים לו, מנצח מזמור לדוד, לילי המזבטני, תפללים ערבית רגיל כמו בכל יום, אשכיבנו כרגיל, תפילת 18 מזכירים, ועל הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשעות ועל הנפלאות והנחמות שעשית על אבותינו בימים הזמן הזה, בימי מרדכי ואסתר שעמד עליהם המן הרשע עמך, שמו ויאבד זכרו. אז הרשע הזה עד הסוף, ועשית עמהם ניסים ונפלאות, ולא נס ופלא כמו שכתוב באיזה סידורים. נס אחד היה? מה אתה ממעט בניסים של השם קמצן? ניסים ונפלאות, למה נס? ניסים ונפלאות, ונודה לי שמך הגדול סלע, ועל כולם יתברך ותרומה ותעשה למשך הלכנו לבית, בסדר תפילת 18. כמו בחנוכה, מי שלא אמר, לא חוזר. כל עוד לא חתם, לא אמר ברוך אתה, השם אתם שמך לך נלודות, אמר ברוך אתה, עוד לא אמר השם, חוזר ואומר על הניסים. אמר ברוך אתה, השם, נלך. תמשיך, טוב שמך לך נלודות, לא להגיד על הניסים, יכול לומר אותו אחרי יהיו לרצון האחרון ולסיים. אחר תפילת ערבית אומרים חצי קדיש, מוצאים מגילת אסתר ומתחילים לקרוא את המגילה. החזן עומד וקורא במגילה, מברך שלושה ברכות בלילה, ביום שניים, בלילה שלוש ברכות. הגמרא אומרת, מה מברך? מנח. אני יכול להגיד מה זה מנח? מנח על מקרא מגילה זה מגילה, נון זה על הניסים, נכון? נכון? כן או לא? כן. הלאה. ומה זה חטא? שחיינו, זה נקרא מנח. אז יש לנו בלילה מנח, מברך שעשה ניסים אתם יום זמן הזה, שחיינו. הלאה. בבוקר, האשכנזים מברכים, גם בבוקר, אהרון, אתה שומע? האשכנזים מברכים פעמיים שחיינו, גם בלילה, גם ביום. גם בבוקר שלוש, אנחנו הספרדים, לא. רק בלילה. ביום, מברכים שני ברכות. אתה יודע למה רק? בגלל שהם בספק אם יצאו את זה חובה ביום הראשון, לא? לא. בגלל שהם אומרים שעיקר, בגלל שכיוון שכתוב שעיקר קריאת המגילה זה קריאת המגילה של יום, זה העיקר, לכן אומרים שצריך לברך עוד פעם. אצלנו אין דבר כזה, הגיע הזמן, כמו שגמרא אומרת, זמן מלקעתי, הזמן הגיע, בירכנו, נגמר. זו מחלוקת, אנחנו לא אשכנזים. אבל במקרה והחזן שכח לברך בלילה, וכל הציבור לא שמעו, באמת שכחו עד סיום קריאת המגילה, בבוקר יברכו ברכת שיחיינו.